אהלן חברים, מה המצב? תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון כאן בערוץ. אז יש לנו שבוע עמוס בחדשות, בדיווחים, דוחות שמגיעים אוטוטו, אז אנחנו נדבר ככה על הרבה מאוד מניות היום, אם אתם מחפשים... Euh, מין עדכון שוטף לגבי מניות שככל הנראה או אתם עוקבים או אתם מחזיקים, הגעתם למקום הנכון. אני כמובן אזכיר לכם שכל מה שתשמעו כרגע לא מדובר בייעוץ השקעות, אלא בסך הכל בסקירה מהירה שנועדה לבדר ולחנך. אני גם רואה שהטיימינג של הסרטון יהיה לי קשה להתחרות בפריים טיים, כי אני רואה שצה"ל תקף בדיוק בלבנון. אבל אם אתם מהחבר'ה האלה שכל הזמן שומעים מנטורים שאומרים לכם לא לראות חדשות וכאלה, אולי אתם פה איתי אז זה אחלה. אם אתם כבר פה אז תפרגנו בבקשה בלייק כדי שהסרטון הזה יקבל יותר קידום ויותר אנשים יוכלו להיחשף אליו. ואני רוצה להזמין אתכם לקורסים שאני מעביר, בין אם זה אישי, בין אם זה קבוצתי, מעניין אתכם לדעת עוד על זה, לקבל עוד פרטים על איך להשקיע בצורה מקצועית, לקבל באמת ידע איכותי וטוב שמדבר על השקעות ערך, כלומר בעסקים טובים, ולקנות אותם גם במחיר שבו יש לכם יותר מה להרוויח, ממה להפסיד, לנהל את התיק בצורה הרבה יותר חכמה. אז יש לכם את כל הפרטים לזה בתיאור הסרטון ולמט המעניינים שקורים, כמו שאתם רואים, יש לנו דיווחים מעניינים מאוד השבוע. אתמול לא היה משהו יותר מדי מיוחד, מקדונלדס עלו קצת, למרות שהרווח הנקי שלהם הצטמצם ב-12% משנה לשנה, אבל הם הגיעו די מוכים לדיווח הזה, זה עזר להם קצת לעלות. היום היו לנו כמה דיווחים, תכף אנחנו נדבר עליהם ונתכונן למה שצפוי לקרות, עם עוד כמה הערות על מניות שלאו של דווקא מפרסמות את התוצאות הכספיות השבוע. אז בוא נראה מה היה לנו עוד. יש לנו את חברת סופאי שאני מניח שהיא די פופולרית, בעיקר בקרב הקהל הצעיר, שמחפש את הדבר הגדול הבא, הסופאי מקושרת להרבה ספקולציות כאלה, בגדול מדובר בחברה שנותנת שירותים פיננסיים, יותר טכנולוגית מהבנקים המסורתיים, אז היא בגדול מנסה לעשות איזשהו סוג של disruption בתחום הזה. היא כן מצליחה להכות בתחזיות, להגיע לרווחיות מסוימת, לצמוח בצורה יפה, נוספים לה גם כמה עוד מאות אלפי לקוחות חדשים, אם אני לא טועה, קרוב ל-600 אלף לקוחות חדשים ברבעון האחרון, אבל המניה מתקשה לתת איזושהי טיסה משמעותית וממשיכה לדשדש במחירים הנמוכים. זה לא מסוג העסקים שאני אוהב להשקיע בהם, אני לפעמים כן יכול לקנות חברה שהיא לא רווחית או איזושהי חברת צמיחה, אבל לאורך השנים שאני מתעסק בזה, Uh, הרוב, הפסדתי כסף במניות האלה ולא הרווחתי, לכן אם אני כבר נכנס לתחום הזה, אני רוצה להיות uh, בטוח שמדובר באיזשהו משהו באמת מאוד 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 מעניין, בסופאי אני לא רואה את זה. עכשיו, אם אנחנו חושבים טיפה יותר לעומק, כמה צעדים קדימה, תחשבו על סוף סופאי, עם השווי שוק שיש לה היום, 7-8 מיליארד דולר, הם מתמודדים פחות או יותר שם תמיד, אז הפוטנציאל פה בתיאוריה, אם הם באמת מובילים בתחום שלהם ויכולים uh, לשבש את הבנקאות המסורתית, אז יש לנו פה ריצה למרחקים ארוכים, מה שנקרא, זו חברה שיכולה בפוטנציאל, יש לה תאם מאוד מאוד גדול, total addressable market, אם אנחנו מסתכלים כמה שווה JP Morgan, או Bank of America, או Wells Fargo, חברות ששוות כאילו מולטי ביליון דולר קמפני, זאת אומרת, חברות ששוות מאות מיליארדי דולרים במקרים מסוימים, זאת אומרת, מה שיותר הגיוני לפי דעתי לעשות, לא המלצה כמובן, זה פשוט לתת לחברה להתבגר, זה יכול לקחת כמה רבעונים טובים, זה יכול לקחת כמה שנים. Uh, ואולי לקנות אותה במחיר יותר יקר אבל עם יותר הוכחה כשיש כבר איזשהו רקורד כשיש כבר איזושהי רווחיות הרבה יותר בשלה נכון אנחנו נקנה אותה במחיר יותר גבוה אבל בתיאוריה יש עוד ריצה מאוד מאוד ארוכה אז אנחנו נרוויח אבל עם יותר ודאות uh, לדעתי זה יותר חכם. המניה הבאה שמדווחת היא פייפל, פייפל בגדול אני רואה שהם גם מכו בכל התחזיות, המנכ״ל אומר שהם מתקדמים בכיוון שהוא רוצה, הוא קורא לזה סוג של Transitional year, מכים ב-EPS, מכים ב-TPV, מכים בהכנסות, בגדול זה לא רע, כאילו כשהחברה מכה. זה לא רע, אבל המניה מזנקת ב-7%. בשביל משקיעי פייפל 7% זה לא מספיק, כי רוב המשקיעים של פייפל נכנסו לפני תקופה מאוד ארוכה. היום קיבלתי הודעה והגבתי לה באינסטגרם, אז אם אתם רוצים אתם מוזמנים לעקוב אחריי גם שם, של משקיע מתוסכל שכותב לי, אני מחזיק כבר 3 שנים במניה, כבר כמה דוחות שהם ככה מכים ודברים נראים טוב. למה זה כאילו לא חוזר? בגדול. תשובה מורכבת, אבל ככה נראית, לפי דעתי, מלכודת ערך. בעצם חברה שנראית... זולה, אבל בוא נגיד, השוק לא, לא אוהב אותם יותר מדי עכשיו, וגם אין יותר מדי קטליסטים מרגשים כלפי פייפל. מה זה קטליסט? זה איזשהו אירוע, איזשהו מוצר, איזושהי השקה של משהו שיכול להצית צמיחה חדשה, הם נמצאים בשוק סופר תחרותי, לפי דעתי הם קצת איבדו את הטאט שלהם, ולגבי ההחזקה הארוכה הזאת, אני גם ניסיתי לענות לו על זה באיזשהו רילס, אבל בפורמטים הקצרים של הסרטונים למען האמת לא הולך למי יודע מה טוב. אני אנסה לענות על זה גם פה, באותה צורה, אבל שם אף אחד כמעט לא שמע את זה. בגדול, גם כל המשפטים וכל הסלוגנים האלה שאני זורק לכם פה, זה לא משהו שאני בדרך כלל לא ממציא מהראש, אלא מגיע מאנשים חכמים בהרבה יותר ממני. אבל פיטר לינץ' אמר שבעצם לבחור מניות, מה שאנחנו עושים פה רובנו בערוץ, מי שפחות במדדים ויותר באינדיבידואליות, אז זה בעצם כמו לשחק פוקר. בכמה שולחנות שונים, נגיד אנחנו משחקים פוקר, אבל לא רק בשולחן אחד, אלא בעשר שולחנות שונים, ואיך אנחנו יודעים מתי למכור? אנחנו עושים את זה לפי איך שמתגלגל הסיפור, בעצם לפי איך שמתגלגל השולחן. אנחנו מתחילים עם הקלפים שקיבלנו, ובוחרים אם להמשיך לפי מה שנפתח בשולחן, לפי האינטואיציה ולפי דברים כאלה. אז אם הולך לנו טוב עם השולחן, אז אנחנו ממשיכים, אנחנו מעלים, אנחנו משווים, אנחנו רוצים להישאר בעצם בעוד סיבוב ובעוד סיבוב ובתקווה לקחת כמה שיותר כסף. אז באותו דבר עם מניות, משקיע נכנס לפייפל כמוני, שגם אני הפסדתי שם, הסתכל על התמונה הכללית, אמר, אני אוהב את העסק, זה מותג רציני, יש פה הצלחה היסטורית יפה, ואני מאמין שהמחיר הוא בסך הכל מחיר טוב, זאת אומרת לא יקר מדי, ואולי אפילו זול, תלוי כל אחד מתי הוא נכנס. ואז מתפתחים העניינים, עוברים כמה רבעונים, ופתאום התמונה קצת משתנה, פתאום זה כבר לא בדיוק מה שחשבנו. במקרה הזה פה יש אנשים תקועים שנתיים, שלוש, ארבע שנים, הם כולם מופסדים כמובן בצורה מאוד חזקה, והיום עם הנתונים שיש עכשיו, היית, הי, האם הייתם קונים עוד מפייפל? לא בטוח, נכון? כי תחרות התגברה, ואין להם איזשהו מנועים יותר מדי מרגשים, ואנחנו רואים שכאילו... נכון שהם עולים עכשיו 8 אחוזים, אבל זה בסך הכל מחזיר אותם איזה כמה שבועות בחזרה לאחור, מי שמחזיק אותם מ-150-160 דולר, יש כאלה שאפילו יותר, הוא לא, הוא לא מרגיש את זה באמת. לכן, מצב מאוד מתסכל, אני החלטתי לצאת, כי שוב, אולי אפילו מאוחר מדי עשיתי את זה, ועשיתי את זה לפני בערך שנה, ואולי עשיתי את זה מאוחר מדי, אמרתי, כאילו, אני רואה כל השוק חוזר, כולם חוץ מהם, יש פה איזושהי בעיה יותר מורכבת ממה שחשבתי, חקרתי את זה טיפה לעומק, ויצאתי, לפעמים יוצאים בהפסד מה לעשות. <עוד>, עוד מניה בעייתית, היום מוחקת עוד 12 אחוז, מניה קראודסטרק, מניה שאני מחזיק בתיק. למזלי, אני מחזיק פה בפוזיציה מאוד קטנה, כי מלכתחילה המניה הזאת היא, מניה, כאילו זאת מניה צמיחה, חד משמעית, מתחום הסייבר, אתם יכול להיות כבר מכירים אותה, יכול להיות שחלקכם מחזיקים, המניה הזאת הסתבכה לגמרי, בגדול היא התחילה את ה... בגדול על בסיס שנה אחורה, היא עדיין מעלייה של 41 אחוזים, מתחילת השנה היא מאבדת 10 אחוזים, אבל זה בעיקר על רקע האירועים האחרונים שקרו בשבועיים... שהייתי בחו"ל פחות או יותר, אז בעצם הם גרמו לתקלה עולמית מאוד גדולה שפגעה בשדות תעופה בכל העולם, בבתי חולים, בחברות, בבנקים, במה לא. תקלה מאוד מאוד רצינית בעצם בקנה מידה, משהו היסטורי, כן? אז אני לא ממהר פה לזרוק סיסמאות של זאת הזדמנות, זה נפל, עכשיו זה יותר זול. כי שוב, יכול להיות שבאמת הפגיעה הזאת יכולה לפגוע להם במוניטין. אנחנו שמענו שאילון מאסק יצא. מאוד נגדם, uh, היום uh, יש לנו עוד חדשות, בעצם יש פה הרבה מאוד דעות אם אתם תחקרו את העניין, יש פה הרבה מאוד דעות מנוגדות, חלק אומרים שזה מכה קלה uh, לטווח הקצר, לא משהו שיפגע בהם בצורה יותר מדי חריגה. אחרים טוענים שתראה מה אילון מאסק עושה, הוא מוחק אותה מכל הרשת, מכל המערכות שלו, הוא לא, לא הולך להשתמש בהם יותר, אולי אחרים יפעלו בצורה דומה. היום דלתה ארליינס, שהיא אחת הנפגעות מהתקלה, תובעת אותם, בעצם לקחו משרד עורכי דין מאוד חזק כדי להגיש מולם תביעה. זה מצב בעייתי, אני רוצה לקוות שמדובר ב... משהו שהוא קצר טווח של כמה רבעונים והם יצליחו להשתקם ואז באמת מי שקונה עכשיו או במחירים נמוכים יותר ירוויח בגדול כי מדובר בחברה טובה זו חברת uh, סייבר מובילה אנחנו רואים כמה השפעה הייתה להם זה הייתה להם השפעה כזאת כי היו לה המון המון לקוחות חבר'ה מאוד רציניים מתוך uh, חברות ה-S&P מכל um, הסקטורים אם זה בריאות אם זה בנקאות אם זה תיירות מה שאתם לא רוצים uh, ויש פה איזושהי בעיה. ואני לא רוצה לקפוץ למסקנות ולהגיד לכם שמדובר בהכרח במשהו קצר טווח, כדי שלא תקנו, ואז מדובר שפתאום עזבו אותם מלא לקוחות, ומדובר פה באיזשהו סיפור. אז מה שאני עושה, אני עכשיו בקשר עם כל מיני אנשי סייבר, ואנחנו ננסה בשבוע, אני מקווה שכמה שיותר מהר זה יקרה, אני פשוט לא רוצה להתחייב, אבל אני מקווה שבשבוע, שבועיים שבוע, הקרובים רג, אנחנו נצליח להביא לפה חבר'ה מהתחום, אולי יותר מדמות אחת, שיסביר לנו את המקרה הזה בצורה יותר מקצועית לעומק. ושוב, זה באמת אירוע שאי אפשר היה לחזות משהו כזה, ממש מבאס. למזלי, יש לי אחוז מאוד קטן בתיק של המנייה הזאת. הראיתי לכם את זה גם כשחשפתי את התיק, לא השתנו מאז דברים. ויש לי עוד כמה מניות סייבר אחרות שהן דווקא אה, קיבלו קצת, אה, האמת, אה, מומנטום חיובי, אם אני לא טועה, בעקבות החדשות פה, כי כאילו הם יכולים לגנוב נתח שוק ל-crowd strike. אז זה בגדול הסיפור, עוד מוקדם לדעת לאן זה מתפתח, כאמור היום, שוב, כמו שאמרתי, דלת הארליין צרכו את העורכי הדין, זה הסיפור. עוד מניה שמאבדת היום גובה, היום בסך הכל די אדמדם, מניית אינווידיה שכבר ב-104 דולר. שוב, מי שמשקיע באינווידיה כמו שצריך, הוא לא, לא מתלונן יותר מדי בשנה האחרונה, הם עלו 129 אחוזים, אבל זה לא משקף את רוב המשקיעים שבהכרח צופים עכשיו, כי יש לנו פה לא מעט חבר'ה שמחפשים את המכה ואת הסיבוב ואת הקטנה וזה, וכשאתה במשחק הזה, אז זה נורא נורא קשה. וזה שפגעת פעם אחת או פעמיים ועשית בשבוע, מה שלפעמים אתה עושה בעבודה בחצי שנה, זה מאוד נחמד, אבל לא הייתי ממהר לפתוח מכללה ללמד איך עושים את זה, כי זה פשוט לא הדרך, זה לא בשביל זה שוק ההון נועד, את זה אנחנו נשאיר לערוצים אחרים. אז המניה מאבדת גובה נכבד, הם מאבדים 13% בחודש האחרון, טיפה יותר מזה מ כל הזמנים, ושוב, זה מה שאני מנסה למנוע מכם, להיכנס למניה בגלל תחושה של החמצה. לא יודע למה, לי אין את זה ב-DNA כזה, לא יודע איך להסביר לכם, אין לי את התחושה הזאת של וואי, איך המניה עלתה. ואז אני אוכל את עצמי שלא לא קניתי, כאילו באמת הולך עם תחושה רעה, ויש אנשים שזה פשוט הורג אותם, שאנשים אחרים מרוויחים, והם לא, ואז הם נכנסים ללופ כזה של הייתי צריך לגנות לפני חודש, וידעתי שלא צריך להקשיב לפה, פה, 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 וכאילו מחשבות, ואז קונים. אין שום, אין, שום, אין שום מחקר, בטח לא כמו שאני מלמד, על בסיס הנתונים הפיננסיים, על בסיס המכפילים, על בסיס הערכות עתידיות. זה לקנות, כאילו שוב אתם תבינו, כדי להצליח בתחום הזה לאורך זמן, בשיטה שנקראת השקעות ערך, אם אתם מתחברים אליה, אתם צריכים להיות צודקים לגבי עתיד העסק. לגבי העתיד העסק של NVIDIA, יש סיכוי גבוה מאוד שהם יהיו בנקודה גבוהה יותר בעוד כמה שנים מהיום. יש סיכוי מאוד גבוה שזה יקרה, כי יש הרבה מנועי צמיחה שמטיבים עם העסק שלהם, באמת הם נחשבים מובילים בתחום, הם הוכיחו את זה יותר מפעם אחת. גם הנהלה מצוינת והכל אבל יש את העניין של המחיר והמחיר שלהם עלה בצורה מאוד דרמטית היא בין החברות הכי גדולות בעולם היום קרובה לשלוש טריליון דולר שווי שוק אז כאילו היא לא במספרים של אפל ומייקרוסופט שגם הן לא בהכרח זולות. לכן זו סיטואציה שיכול להיות שאתם צודקים לגבי העסק, אבל לאו דווקא צודקים לגבי המחיר, ואתם נמצאים במצב ששוב, אני מסביר את זה הרבה פעמים, אבל החברה צריכה לעשות הרבה, כדי שאתם תקבלו משהו שהוא יחסית ממוצע, כדי לעשות משהו בומבסטי, כמו שכל מיני גורואים בתקשורת או ביוטיוב מבטיחים לכם, אז החברה צריכה לעשות מספרים שכבר, אם אתם מתחילים לגלגל אותם, הם כאילו כבר מאבדים מההיגיון, בגלל זה אני לא, לא אהבתי את זה. שוב, אני מקווה בשביל מי שנכנס עם כסף משמעותי שאני טועה ותצחקו עליי עוד כמה שבועות אבל שוב לא יודע לא לא יודע אני לא לא בעד לרדוף אחרי הייפ ואחרי מניות שנסחרות במכפילים מאוד מאוד גבוהים. <tansen> <ש expresses> למי שיש מנוי פה לוול סטריט ג'ורנל, הם גם פרסמו סרטון קטן ביוטיוב, תכף אני אראה לכם, אבל הם פרסמו ממש כתבה ארוכה, הם קראו לזה The hidden, האוטו-פיילוט דאטה, that reveals why Tesla Crash. אז זה ממש כתבה כזאת, היא די מלחיצה, שעושה סוג של תחקירון כזה על כל מיני תאונות קטלניות, שחלקן נגמרו, נג, נגמרו במוות, זה אלפי תאונות לפי הכתבה, בעקבות פדיחות של האוטו-פיילוט, חלק מהפדיחות ממש כאלה מוזרות. והכתבה ממשיכה לזה שבעצם קשה מאוד להגיע לנתונים האלה וטסלה מסתירה אותם ואז כל מיני קומבינות שהאקרים וכל מיני מכונאים עושים כדי לשלוף את הנתונים האלה וכדי להבין מה בדיוק קרה שם. אבל מדובר כתבה מאוד מגמתית כזאת כאילו של אנטי אוטו פיילוט עכשיו משקיעי טסלה תבינו כל התמחור של טסלה מבוסס על ה.. בעיקר על הפרויקט הזה ועל כמה טריליוני דולרים הוא הולך להכניס בעתיד וגם אילון מאסק אמר בעצמו שאם אתם לא מאמינים באוטו פיילוט אל תשקיעו בטסלה. אז תיקחו את זה בחשבון, אם אין לכם מנוי לוול סטריט ג'ורנל אז אני רואה שהם שחררו גם גרסה מקוצרת ביוטיוב, אז אתם פשוט נכנסים לעמוד של הוול סטריט ג'ורנל, עמוד יוטיוב מאוד גדול עם חמש וחצי מיליון עוקבים ויש פה סרטון קצר יותר, גרסה מקוצרת שמסבירה את כל הבלאגנים, זה הסיפור. בנוסף גם היום טסלה נופלת בארבעה אחוזים בעקבות ריקול לקרוב לשתי מיליון רכבים, בעקבות איזשהו... משהו בתוכנה לא נראה לי שזה משהו רציני במיוחד אז אני לא אתעכב על זה יותר מדי אבל יש איזושהי בעיה איזשהו באג בתוכנה הם עושים ריקול הרבה פעמים אז אני לא חושב שזה סיפור מי יודע מה גדול. Uh, עוד מניה שככה נותנת uh, יום מאוד מאוד יפה, זאת מניה סטנלי בלק אנד דקר, שזו מניה שתמיד הייתה אצלי ברשימת המעקב, אבל אף פעם לא קניתי. המניה הזאת רושמת uh, בסוף, זה היה צריך להגיע מתישהו, כן, אז הנה זה מגיע בחודש הזה, לא נהנינו מזה. 29% של עלייה בחודש, הם היו מתומחרים בצורה באמת מאוד מעניינת, אבל uh, זה לא עסק שאני הכי 100% מרגיש איתו בנוח. אתמול דווקא הגיע בן אדם פה לתקן את התמי 4 בבית, אנחנו כבר כמה ימים פה סובלים בלי תמי 4 אחרי שחזרנו מחו"ל זה כזה ארגז, הכל של סטנלי, אמרתי זה סימן משמיים, אבל לא עשיתי עם זה כלום. אז היום המנייה עולה על רקע זה שהם אה, בגדול מכים את התחזיות, מעלים את התחזיות גם להמשך השנה, והגיעו מראש מתומחרים בצורה מאוד נוחה. אז אה, שוב, המנייה הייתה לפני כחודש. ב-80 דולר, היום אנחנו במניה ששווה 104 דולר. סטנלי, אז זה כל החבר'ה פה שהם חזקים בעבודות בית, לא יודע, אינסטלטורים, אנשים שעובדים עם הידיים, אני לא אחד כזה, לא יודע אם יש לחברה באמת חפיר, כאילו כזה מטורף, אבל זה עסק מאוד ותיק והם נחשבים דיווידנד קינג, זאת אומרת, הם מחלקים דיווידנדים יותר מ-50 שנה, זה חייב להעיד על משהו, אבל זה הסיפור. בנק אוף אמריקה, בנק אוף אמריקה, אם אני לא טועה, כן, בנק אוף אמריקה. אומרים תקנו את אפירם לפני הדוחות, הם הולכים להיות רווחים הרבה יותר ממה שוול סטריט מצפים. אפירם זו חברה שמתמחה ב-BNPL, בי נאו pay later, אז מי שמעניין אותו שייף מבט. הדיווח המרכזי של הערב הולך להיות לא סטארבקס אלא מייקרוסופט, שכל העיניים נשואות ל-AI ול-Azure, ה-Azure צפוי לצמוח בכ-30%. שוב, מייקרוסופט זו חברה אולי הכי טובה בעולם מבחינת מודל עסקי. גם האנליסטים אומרים, אנחנו מצפים לרבעון סולידי, כלומר, כאילו טוב, חזק, יקעו את התחזיות, אבל קשה יהיה לנו לראות עוד איזשהו זינוק מטורף, כי החברה מתומחרת בצורה יחסית, היא לא מנופחת יותר מדי, אבל היא מתומחרת בצורה לא... בצורה פיירית יחסית, לכן אני לא חושב שהם יתפוצצו בצורה אדירה למעלה, זה כבר קשה ברמת מחירים הזאת, למרות שהם כביכול תקנו קצת לאחרונה, אבל זה לא, לא, לא משמעותי יותר מדי. החברה נסחרת על מכפיל 31 עתידי, וזה הסיפור. אז אנחנו נראה מה הם ידווחו. חברה מדהימה, אני לא הייתי נלחץ אם הייתי משקיע במייקרוסופט והייתי כבר מורווח, אז זה באמת משהו להחזיק להמון המון המון זמן, לפחות בעיניי, אם אני הייתי בפנים ועוד ברווח. אז זה משהו כזה להתחתן איתו ולהוריש את הילדים, זה הסיפור. ועוד מניה מעניינת שתדווח היום תוצאות, זאת AMD, כשבפוקוס יש לנו את ה-AI, אז AMD אמורה להיות איזשהו סוג של סגנית, או משהו כזה שהוא תחליף ל-NVIDIA, בסוף אני חושב שגם חברות אחרות ירצו לגוון ולא להיות אה, תלויות רק ב-NVIDIA, להסתמך רק עליהם, אז AMD כביכול נתפסת כיום רשת, למרות שהמומחים אה, אומרים שיש פערים טכנולוגיים גדולים בין היכולות של NVIDIA לאלה של AMD. אבל AMD, נראה מה הם מסוגלים לעשות היום, אז AI יהיה בראש, יש להם גם עוד סקטור של גיימינג, אז גם שם אנחנו נראה מה קורה. עכשיו, המנייה נופלת היום בגלל שיש ל-NVIDIA היסטוריה מאוד ארוכה של ליפול, בדרך כלל הם נופלים אחרי הדיווח, בממוצע ב-5.3%, אחוז, אז כאילו השוק כבר מכין את זה, הוא כבר מבחינה סטטיסטית מתכונן, מה שנקרא, אוקיי? ועוד חברה שככה מעניינת אותי, לא מפסיקה ליפול, גם כן מאבדת אחוז מאוד מאוד יפה, בתחילת השנה התחילה להיסחר על 145, היום אנחנו על 98 דולר למניה. זה מסוג החברות שאני כן יכול לעבוד איתן, שאני כן יכול לחקור אותן. מותג מאוד גדול, אסטילאודר, תחום הקוסמטיקה, איפור, קרמים, סמים, כל הדבר הזה, מותג מאוד גדול. מה מניע לכל ההידרדרות הזאת, זה מעניין, אבל בסוף למותגים לא האלה יש נטייה. לחזור בגלל הכוח של המותג, בגלל הפריסה הבינלאומית הגדולה. אני לא יודע להגיד לכם אם עכשיו זה מספיק זול, אבל ככה זה גם טיפה תופס את תשומת ליבי. אז זהו חברים. Uh, זה כל החדשות ליום, אני מזכיר לכם שוב שאם בא לכם uh, טיפה לחקור את המניות שלכם בצורה יותר uh, איכותית ומקצועית, אני משתמש באתר סיקינג אלפא, אז תהיה לכם הרשמה אליו גם כן בתיאור הסרטון למטה. סיקינג uh, אלפא בעצם הוא שירות פרימיום, אבל לגבי כל חברה שאנחנו רוצים, נגיד אנחנו רוצים לחקור על uh, חברת, uh, בוא ניקח את קראוטסטרייק uh, אפילו. אז אנחנו יכולים לקבל פה המון המון מידע, היסטוריה על הפיננסים, אבל הכי חשוב, אנחנו יכולים לקבל אנליזה איכותית ממשקיעים מקצועיים, לקבל כמה חוות דעת וזה יחסוך לנו הרבה מאוד זמן, וגם אנחנו נתחיל לעבוד בצורה יותר מקצועית. זה לאנשים שרוצים לקחת את זה לרמה אה, מעל, בשביל להגיע לשם, צריך ללמוד, אז אם בא לכם ללמוד איתי, בכיף. אה, תודה רבה שצפיתם ושיהיה לכם רק טוב, אוהב אתכם המון, נתראות.